שלום לכולם, כאן דה גיימרס, ואנחנו היום עם פרק מיוחד, אורח מיוחד, והיום נשחק באגריו. תגיד שלום אורח. היי, מה קורה? אוקיי. מה אתה רוצה לספר לנו על עצמך? סתם. אז יאללה, בוא נתחיל. אגריו, רוצים לחזור בעצמנו. יום, מקום 90. ואכלו אותנו. איזה ענקים אנחנו. היינו 3 שניות באוויר הפתוח. ורצינו להגיד תודה לגולדן פיפה, קוראים לו תמיר, ולדן גיימינג גייל, שאני משער לעצמי שקוראים לו דן. אז תודה לשניכם שנרשמתם לערוץ, וגם אני נרשמתי לערוץ, אנחנו נרשמנו לערוץ של שניכם. מאוד מאוד מודים לכם. עכשיו סתם זה מאוד יקר, סתם. לנו. ואכלו אותי עוד פעם. נו באמת, תראה צנה. אני יותר טוב ממך בצערי. אין פלא למה. היי, נאסא מפוצלת. מופו בוטו ווא. מקום 88, 7, 8. צופה בזה, לכי הביתה. 6, 5, 4. ליאו מסי על הגג, סתם. מקום 77, 4. יופי. מישהו דופק בדלת. והכנו מישהו, מקום 51. סתם היה איזה מישהו שהדואר. אוקיי, מקום 41. יופי. אנחנו ג. קוראים לנו ג. מישהו הזה מחרפן אותנו עם הדפיקות האלה. מי זה? What the fuck? מקום 39, 8, 7. יופי, יאללה. נאסא, אם את רואה את זה, לכי לעזאזל. נאסא! הכנו מישהו. טוב. מישהו התפצל ואכל אותנו. טוב, יאללה, עד לכאן לבינתיים. יאללה, ביי. יאללה ביי.